הבטחנו לכם לפני חצי שנה, ואנחנו מקיימים את ההבטחה. הבטחנו לעדכן מה קורה עם העץ הנדיר הזה, מהבודדים שיש בארץ. כן, אז זהו עץ הפיסטוק. התקנו בתחילת החורף. בוא נראה מה הפירות הם בשלים. השנה לא היה לנו חורף עם קור רצוף. בשביל שהפירות יהיו בשלים, צריך קור רצוף של לפחות חודש וחצי. אנחנו לא מגלים את המיקום של העץ מסיבות מובנות. מדובר ממש מאחד מעצי הפיסטוק הבודדים שיש בארץ. אנחנו נקטוף את האדומים יותר. אז בואו נבדוק. טוב, עוד לפני שאנחנו פותחים, מקלפים את הפיסטוק, אנחנו מרגישים לפי המשקל שהוא ריק. אז בואו נקלף קודם את הקליפה החיצונית. אנחנו, הפיסטוק מגיע לארץ עם הקליפה הזאת, שהיא למעשה קליפה פנימית. טוב, אני לא מופתע, הפיסטוק כמו שאמרתי הוא כמעט ריק, יש בו רק חתיכה קטנה. כל זה כאמור בגלל שלא היה קור רציף במהלך החורף. רק אם יש לנו חודש, לפחות חודש של קור רציף, אז אנחנו נקבל פרי טעים. נקווה שבעזרת השם שנה הבאה יהיו לנו פירות, אבל אנחנו נעדכן אם ירצה השם בשנה הבאה.